כבר 3.5 חודשים בערך, ללא תעסוקה. סגרו את השמיים ככה די בהדרגתיות, ולאט לאט פשוט התחילו לבטל ממש טיסות ממדינות, כי פשוט אי אפשר היה לטוס לשם, עד שבעצם הוכרז חד משמעית שיוצאים לחל"ת. אנחנו שנינו דיילי אוויר כבר הרבה מאוד שנים, ובעצם את כל הקריירה ואת הבית פיתחנו על בסיס הקריירה הזאת. שני ילדים, יונתן בן 6 ודפני בת 2, ובאמת, מה שנקרא, המשפחה גדלה לתוך עולם התעופה. אף אחד לא היה מעלה בדעתו באיזושהי, בסרט הכי שחור שיכול להיות, שאנחנו נגיע למצב ששנינו נפסיק לעבוד, וזה קרה. זה קרה ואנחנו חיים את זה עכשיו. יש חשש, תמיד, כשאתה נמצא במצב כזה, בא לי להיות עוד 4 חודשים. כאילו, לא בלהיות, רק לראות מה יקרה בעוד 4 חודשים, רק בשביל לדעת אם אני יכול להירגע או לא. נכון להיום, כשהמדינה באמת עוזרת לך, מה זה עוזרת לי? גבו מאיתנו כל כך הרבה שנים מס הכנסה וביטוח לאומי ודברים כאלה, עכשיו זה הזמן שלי לקבל את, באמת את העזרה שאני צריך. אנחנו אמורים להפסיק לקבל אבטלה באמצע אוגוסט. אם לא ייפתחו השמיים והעבודה לא תחזור, אז מן הסתם אנחנו לא עובדים ולא מקבלים אבטלה. אני מאוד מאוד מאמין שמדינת ישראל כמדינה על כל גופיה ידעו להבין שיש כאן גוף מאוד מאוד גדול של תעופה ותיירות שאי אפשר להתעלם ממנו, כי זה 10,000 אנשים שעל כל אחד מבין 10,000 האנשים האלה יש עוד כמה שחיים מהפרנסה שלו ומהמשכורת שלו. אם לא תהיה ברירה, אני צריך לפרנס את הילדים. מן הסתם, כסף לא גדל על העצים, לעבוד צריך. הבעיה היחידה זה שזה לא רק אפילו עולם התיירות והתעופה, יש כל כך הרבה אנשים שנמצאים היום בשוק האבטלה. תמיד אני מגדיר את זה על כל משרת עבודה, זה כבר כמו איזה חתיכת בשר שכל כך הרבה נשרים עטים עליה כדי לנסות ולקחת ממנה איזשהו נתח. אז גם אם היום תלך ותחפש את עצמך במקום אחר, כמה משרות קיימות וכמה אנשים רוטפים אחרי אותה משרה.